אוקיי, אז קודם כל, איזה כיף, תודה שבאתם ביום שישי, שזה לא מובן מאליו. אז הכנס, ההרצאה היום תהיה על אופן סורס בצורה לא כל כך מפתיעה, ובאופן יותר ספציפי ניתן לכם כלים כדי להקל על הבחירה של הכנסת קוד פתוח לסביבה שלכם, איך לעשות את זה, מתי לעשות את זה, ועל הדרך אני גם אשלב את העניין של פרספקטיבה של DevOps כלפי אופן סורס, כי זה משהו שיותר מדובר מהצד של פיתוח ולא של DevOps. אז נתחיל. אז קודם כל, לפני שמתחילים, היי, אני הילה פיש, אני סיניור דבופס אנג'יניר ואני עובדת בחברת וויקס. יש לי 15 שנה ניסיון בתעשיית האייטק. אני צריכה את המצגת, אז אני מצטערת. אוקיי, למרות שזה על עצמי, אני אמורה לזכור על עצמי את דברים, אבל בסדר. אני חלק מתוכנית AWS, אין לי זמן לדבר על זה, יש לי 20 דקות ויש לי הרבה הרבה לדבר, ויש מצב שאני גם אדבר מהר כמו שאני עושה עכשיו, אז תהיו איתי. עוזרת לארגן בארץ את כנסי DevOps Days תל אביב, שזה הכנס DevOps Days הכי גדול בכל הארץ, ככה בכל העולם, וסטאטסקראפט שזה כנס ניטור, מאוד תומכת נלהבת בתרבות הדאב-אופס, ובזמני הפנוי שערה ברכב קאברינג, כמו שאפשר לראות פה, זה ממש ממש כיף. כן, להרחיק, אני זמרת גם, אז בגלל זה אני, יש קטע שעם מיקרופון צריך להקריב, כדי שכל הריינג של הכל יהיה, אבל פה זה אחרת, אז אני ארחיק. אוקיי, אז ככה. רגע. אוקיי, אז אופן סורס, כמו שכולנו יודעים, אפשר to publicly modify it, כמובן לא על הבבלה, לפתוח PR, לא לדחוף ישר למיין, וכמו שאנחנו יודעים, הרבה כלים שאנחנו משתמשים ביום יום מבוססים אופן סורס, אז פיירפוקס, ריאקט, ג'אווה, לינוקס, נכון? המון המון כלים שאנחנו משתמשים בהם, הם אופן סורס, וזה ממש ממש כיף. אז בשנות ה-90, בעצם הנושן של לפתוח קוד, קוד שהוא יהיה פתוח, אני חושב, אסטרטגיה גרועה לחברות, ומשנת 2020 ואילך, אנחנו רואים שזה נהיה יותר ויותר מיינסטרים, והרבה חברות עושות את זה, פותחות את הפרויקטים שלהם מקוד פתוח, מכניסות אליהן קוד פתוח וכו' וכו'. אז מה כל כך טוב בקוד פתוח? ושוב, אני יודעת שאני מדברת למשוכנעים, אז אני לא אצלול יותר מדי. אז קודם כל, קהילה, נכון? זה קהילה שהיא נשענת על ידע, כאילו, היא מתבססת על ידע, אבל היא נשענת המון על ערכי הליבה של תקשורת ושיתוף ידע, ושיתוף ידע ופעולה כדי להצליח. בלי זה אני לא חושבת שהקהילה הייתה איפושהי היום. מני שרמה, שהוא הג'נרל מנג'ר של גיטאב אינדיה, בעצם אמר שקוד פתוח הוא גורם שמאפשר חדשנות, וחברות שפונות לקוד פתוח מאיצות את הטרנספורמציה הביזנסית שלהן בעולם שהוא גם ככה משתנה מאוד דיגיטלית. וזה מאפשר בעצם לחברות להשיג ויזיביליות למה שקורה, כי ברגע שהן שם, אז זה נותן להם את האופציה להשפיע. כי אם אתה שם, אתה תשפיע, אם אתה לא שם, אתה רק צופה מהצד. אז קוד פתוח, כמו שליינוס טורוולד אמר, כולנו מכירים אותו, היוצר של לינוקס, ואני אגב אישית, קיליתי שהוא גם היוצר של גיט, אני לא ידעתי את זה. אז כן, בנם מאוד חכם לכל הדעות. אז הוא אמר, given enough eyeballs, all bugs are shallow, כלומר, אם אנחנו לא רק נבדוק את הקוד ורק נראה שהכל טוב, אלא באמת נזהה דברים, ואנחנו גם נתקן את אותם הדברים שזהינו, אז הקוד יהיה הרבה יותר מאובטח ואיכותי וכו. מה? האמת שאני אוהבת לרוץ, וגם יש לי 20 דקות, אבל אם יש זמן בסוף, בכיף. קוד פתוח גם מטבעון נוטה לאמץ שינויים, כך שמאפשר יותר יוזרים, יש יותר יוזרים, יש יותר use cases, ואז הקוד יותר רובסטי. אגב, סתם זה, אתם יודעים איך אומרים רובסט בעברית? חסון. אני לא הולכת לקרוא לקוד חסון. אז אנחנו נמשיך עם רובסט. יותר use cases גם מאפשרים להציף וגים בצורה הרבה יותר קלה מאשר תהליכי QA מסורתיים, שזה ממש ממש טוב. קוד פתוח גם מעודד יותר מודולריות, אין דבר כזה של one size fits all, ואז יש יותר גמישות ופחות עלויות קוסטומיזציה בטווח הרחוק. אג'יליות, אז הרבה פרויקטי קוד פועלים לפי, עם תהליכי פיתוח מודרניים, מה שמאפשר לסייקלים של פיתוח יותר מהירים, ואז גם ריליסים של בעצם גרסאות הרבה יותר מהירות. וגם יש פחות בירוקרטיה, נכון? לפתוח PR לעומת לפתוח support ticket אצל זה, אפשר לדבר על זה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הפרספקטיבה של DevOps, כי זה משהו ששוב, יותר מדובר מהצד של פיתוח ולא של DevOps, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו תופסים בעצם קוד פתוח ואת הראייה שלנו סביב זה.
אז קודם כל, כדי להבין את התפיסה של קוד פתוח של DevOps, בואו נבין רגע את התפיסה של פיתוח. אז פיתוח אומרים, היי, אנחנו מדברים על פונקציונליות. כלומר, ברגע שמצאנו איזשהו ליברי של קוד פתוח, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מכניסים אותו לקוד שלנו, ואיזה מאמצים אנחנו צריכים כדי לגרום זה לקרות. אולי אני צריך לעשות ריפקטורינג וכו' וכו'. התפיסה של DevOps היא קצת שונה. אצלנו אנחנו מדברים על סביבה. כלומר, לי יש סביבה, סביבת פרודקשן, סביבת דב, ואני צריכה לדאוג לסביבה ככללותה, ולהבין איך אותו טול, איך אותו פרויקט משתלב לי בסביבה. ואז יש לי כמובן גם פריפרל עניינים דברים מסביב, ואני צריכה לדאוג לסקיוריטי, אני צריכה לדאוג לתחזוקה שוטפת, לראות איך זה משתלב, אז יש לי הרבה הרבה דברים במסביב שצריך לדאוג עליהם, ולא רק הסקופ הקטן של הלייברי ואיך הוא משתלב בכל. דבר נוסף זה common ground, מכנה משותף, בין DevOps לקוד פתוח, זה שיתוף פעולה. וכל הקטע של שיתוף פעולה, כמו המשפט הזה כאן, when it comes to challenges, collaboration leads to better conclusions and solutions. כלומר, כשקהילות חוברות יחד לדון באיזשהו נושא, יש הרבה דעות, כי יש הרבה minds שמדברים על משהו. אם יש לי הרבה דעות, יש לי הרבה פתרונות, יש לי הרבה פתרונות, אני יכולה לבחור את הפתרון הטוב ביותר למה שאני צריכה, וזה טוב לי כאשת דב-אופס, כי אני רוצה לדאוג לסביבה שלי, אני רוצה לדאוג שהסביבה תהיה יציבה, בטוחה, בלי יותר מדי בעיות, ואם אני אבחר את הפתרון הטוב ביותר לסביבה, כנראה שאני אצליח לעשות את זה. אנחנו גם מתייחסים לאופן סורס ככלים, כי הרבה אנשי דב-אופס באו בעבר מעולם של סיסטם אינג'ינירינג כמוני, אז העולם של אינטגרציה לא זר לנו, אז אני פשוט מתייחס לזה כעוד טול שאני יכולה להכניס לטול צ'יין שלי, ובזה נגמר הסיפור. כמובן שלא הכל טוב ויפה, יש פה הרבה עניינים של הרבה דברים לחשוב ולשקול. הפוקוס שלנו זה יציבות הסביבה, ויש הרבה טרייד-אופים, שאגב זה עוד מילה מעצבנת בעברית, איך אומרים טרייד-אוף בעברית? שקלול תמורות. גם פשרות, אבל כשאני חיפשתי במורפיקס ובגוגל טרנסלייט, שקלול תמורות, לא, לא. טרייד-אופס, אוקיי? כולנו זה טרייד-אופס. אז אנחנו בטרייד-אוף מתמיד של אנחנו רוצים סביבה יציבה, בטוחה, הכל טוב, לעומת אני רוצה עכשיו להכניס פיצ'רים חדשים, אני רוצה לשדרג בגלל אלו סיבות. אז יש לנו כל הזמן את הטרייד-אוף המתמיד הזה, ואני צריכה לוודא שמצד אחד אני לא מזעזעת את הספינה יותר מדי, כי אולי השדרוג שאני רוצה לעשות לא כזה שווה את זה, אולי זה פיצ'ר קטן שאולי כדאי שאני אחכה קצת. זה בהקשר הזה, כמובן שיש המון פרויקטים אי שם, ואני צריכה לבחור את זה שמתאים באמת לסביבה שלי, ולא סתם משהו שאולי נראה לי, ואפילו לא לעשות טסטים וכאלה. יש עניין של קומפלקסיטי, כלומר, לא סתם בחרתי את החולצה הזאת היום, ג'נקינס, תראו לי בן אדם אחד שיכול לשדרג את ג'נקינס, מבלי לדאוג שהפלאגינים יישברו, אוקיי? אני לא מכירה בן אדם כזה. אז יש פה המון המון עניינים של לא לזעזע יותר מדי, מצד שני כן להכניס חדשנות, פיצ'רים, בג פיקסס וכאלה. ובאמצע של הכל יש לי ריסרצ', כלומר כשאני רוצה לקרוא או להכניס איזשהו מוצר לסביבה שלי, אני צריכה לקרוא, לחקור ולראות שאני יודעת באמת מה אני מכניסה לסביבה. זה משהו שהוא נכון לדב-אופס בכללי, אבל גם לאופן סורס, ואני אסביר. העניין של להיות תמיד עם היד על הדופק. אז בהקשר של אופן סורס יש לי שתי דוגמאות לזה. קודם כל, נגיד יש איזושהי פרויקט שמצאתי, גרסה 1.0 לא כל כך מתאימה לי, כלומר הפיצ'רים זה לא בדיוק מה שמתאים לי ל-use case, או שיש איזשהו בג שאני אין רוצה שאני יכולה לאפשר לעצמי להכניס אותו לסביבה, אז אם אני אהיה עם יד על הדופק, אם אני אעקוב אחרי אותו פרויקט, אולי גרסה 2.0 תהיה מתאימה למה שאני צריכה. אז זה דבר אחד. דבר שני, CentOS, אני בטוחה שאתם יודעים, הגיע ל-end of life בסוף 2021, למי שלא יודע, 2021. אני מצאתי באינטרנט 2021, זה מה ש... אז גוגל טועה, סבבה. הוא הגיע ל-end of life, זה הפואנטה. הגיע ל-end of life, וזה אומר שאין יותר security patches שמשתחררים לאותו מערכת הפעלה, וזה לא טוב לי, כי אני רוצה לוודא שהאקרים וכו can't exploit את המערכת הפעלה. אז אם לא הייתי יודעת שהמערכת הפעלה הגיעה ל-end of life, אני שמה את המערכות שלי בסכנה,
כי אין יותר security patches, יהיו בעיות וחבל. אז זה למה צריך כל הזמן להיות עם יד על הדופק, כדי לדעת מה קורה, ואני ממש ממש אוהבת את התמונה הזאת, כי אם תשימו לב, כתוב Keep moving people, למרות שאין שם אף אחד. כי זה בדיוק הקטע, אנחנו צריכים להיות עם יד על הדופק, ולהיות מאוד פרואקטיביים לגבי זה, ובלי לא לחכות לראש צוות שלנו, או לראשי הצוות שישבו לנו על צוואר ויגידו, היי, מה קורה, תבדקי את זה, תעשי את זה, מה המצב של זה, להיות מאוד פרואקטיביים, אני חושבת שזה מה שיעשה אותנו גם better engineers בכללי. אוקיי, אז בואו נחשוב על מתי בעצם לשקול פרויקטי, להכניס פרויקטי קוד פתוח לסביבות שלנו. אז קודם כל, כשיש לנו uncommon use case, מקרה שהוא, לא יודעת אם להגיד קצה, אבל מקרה שהוא לא מכוסה על ידי איזשהו מוצר מדף רגיל, או על ידי ה-managed solutions של ה-cloud providers, לדוגמה, בחברה הקודמת שעבדתי בה, היה לנו כאילו קוברנטיס שרץ על גוגל, והיה לנו אפליקציה שלא הייתה צריכה לרוץ כל הזמן, 24/7. אז אמרנו, בואו נחסוך קצת כסף, ונעשה שהיא לא תרוץ כל הזמן. אז גוגל באותה תקופה לא אפשרו לעשות דאונסקייל של פודים לאפס, רק לאחד. אז חיפשנו בגוגל, מצאנו קדה, אחלה מוצר קוד פתוח, שמאפשר לעשות דאונסקייל של פודים לאפס, לפי כל מיני קונדישנלס כאלה ואחרים. עשינו את זה, התמנו, מדהים, גם הפרויקט הזה מוגדר כ-production ready, שזה טוב, אני אתייחס בהמשך. אז זה מקרה קלאסי, יש לי use case שהוא לא רגיל, לא נתמך כל כך על ידי הענן שנמצאת בו, או על ידי מוצרי מדף, open source. מצב נוסף שבו נשקול הכנסת קוד פתוח, זה כשיש לנו תקציב מוגבל, ואז או שנלך לגרסה חינמית של איזשהו מוצר מדף, או לקוד פתוח. עכשיו, יש פה את העניין גם של lower total cost of ownership. מעצם זה שקוד פתוח הוא לרוב חינם, אז זה מזיז את העלות הכללית מעלות הרישוי לכמה עולה לנו לעשות קוסטומיזציה ואימפלמנטציה של המוצר. ומעבר לזה, תחשיבו על זה ככה, אם אני עכשיו צריכה להשקיע את אותו זמן בטריינינג ובמיינטננס ובהטמעה של מוצר, גם במוצר המדף וגם באופן סורס. אז אם אין איזשהו משהו שעוצר אותנו מלעשות את זה, בוא נשקיע את הזמן באופן סורס, כאילו זה יעשה רק טוב. סיבה נוספת, כשאין לנו מספיק משאבים בתוך החברה מבחינת יכולת, כמו פמילי גיא כאן, או מבחינת capacity, כדי להרחיב מוצר קיים, כדי לכתוב איזשהו מוצר משלנו, אז יש את הביטוי, נכון, why reinvent the wheel, אל תמציאו את הגלגל, אם יש איזשהו קוד פתוח שעונה לכם על הצרכים כמו שצריך, פשוט תשתמשו בו, וזה יהיה כיף. אי אפשר לדבר על טוב בלי לדבר על הרע, כי זה לא ככה בחיים, אז בואו נדבר על כמה חסרונות של קוד פתוח שצריך לקחת בחשבון. אז קודם כל העניין של security by obscurity, הקונספט הזה לא חל על קוד פתוח. למה? כי חברות יכולות להגיד, חברות עם מוצרי מדף, יכולות להגיד, היי, המוצר שלנו עם קוד סגור, אז הקרים לא יכולים להסתכל על הקוד ולזהות כל מיני מקומות חלשים שאפשר לנצל וכו וכו. אז מעצם זה, זה משהו שצריך להבין ולהכיר. Prone to abuse, בעברית אני קורא לזה מועד לפורענות. זה לא קורה הרבה. אני לא רואה שזה קורה הרבה, כי בסופו של דבר אנשים שמיינטיינרים של פרויקטים שהם לא מגובים על ידי חברות, הם כן אנשים עם לב טוב, אבל אנשים יהיו תמיד אנשים. ויש שתי דוגמאות לזה. אז אחד זה ה-NPM package של Colors, שהוא בעצם המיינטיינר הכניס לופ בתוך הקוד ויצר בעיות להרבה הרבה חברות. ודוגמה אחרת, Faker.js, שהמיינטיינר עבר פשיטת רגל, ואז הגרסה הבאה שהוא שחרר הייתה, אין גרסה, פשוט מחק את הפרויקט. אז אתם יכולים להגיד, בסדר, אבל אני יכולה לשים, כאילו, לקבע את הגרסה ב-requirements.txt, או ב-packages.json-lock וסגור את הסיפור, נכון, אבל יש הרבה חברות שעדיין לא הולכות עם ה-best practice של לא לשים טאג של latest, ועדיין שמות latest, ועובדה ששמענו על המקרה הזה אי פה בישראל הקטנה, ושזה קרה הרחק הרחק אי שם. אז זה קורה, ואנחנו צריכים להבין שקוד פתוח, יש כוונות טובות, אבל לפעמים יש בעיות ויש יכולות לנצל את זה לרע, וצריך להבין את זה ולקבל את זה. Compliance, אז לא תמיד פרויקט קוד פתוח יהיה מותאם לרגולציות, השונות שחברות צריכות, ולכן חברה שיש לה דרישות רגולציה, אולי תמצא את זה מאתגר לאמץ פרויקט קוד פתוח. קוד פתוח לא תמיד חינם. Seriously? טוב. וואו. לא תמיד חינם, אם יש לכם בעיות תקציב, אז תבדקו את זה. פרויקטים שהם לא מגובים על ידי חברה, יכולים להחליט שהם לא ממשיכים לתחזק את זה, אז בגלל זה זכותם, אבל אנחנו צריכים להבין את זה. Support לא גרנטיד, אין תמיכה מובטחת, אבל יש כוונות טובות,
וואי, אין לי זמן, אני מצטערת. איזה בסה. אוקיי, הבנו, הבנו. הגענו לחלק האחרון, שהאהוב עליי, מצאנו פרויקט קוד פתוח. יש לנו איזשהו use case, גילנו אותו, מצאנו 3-4 אופציות של קוד פתוח שיכולות להיות טובות לנו. איך אנחנו עכשיו בוחרים את הפרויקט הנכון שיתאים לנו הכי טוב? אז אלה בעצם המטריקות, בואו נעבור אחד-אחד. אז קודם כל פופולריות, בואו נסתכל על GitHub Stars, זה לא מדד מוחלט, כי יש חברות שכן מגבות פרויקטי קוד פתוח, ואז יש להן גם מנוע של שיווק מאחוריהן, אז קחו את זה בחשבון, אבל זה כן מדד לא רע. אם הפרויקט חלק מ-CNCF או Incubator, אז זה גם טוב, כי אז זה בעצם אומר שיש סט סטנדרטים שהפרויקט בעצם במצב טוב לעבוד עליו, ושיש גם מספיק יוזרים. ורגע, לא, רציתי אחורה. תעשו גוגל לפרויקט, תבדקו את האונליין פרזנס שלו, ותחפשו בגוגל את הפרויקט הזה מול פרויקטים דומים, כדי לחפש ולמצוא ריוויוז וביקורות. אקטיביטי, אז זה בעצם מה שיעזור לכם להבין, אם נגיד יש לכם heavy use case, עד כמה תצטרכו לחכות לפיצ'ר שייצא, לבאג פיקס שייצא וכאלה. אז תדקו מספר קומיטים, אם זה ברמה יומית, שבועית, חודשית, כמה אישיוז יש, כמה ריליסים יש, האם הפרויקט נתוחזק על ידי מיינטיינר אחד או יותר, האם יש ספונסרשיפ, ואז זה בעצם אומר שחברה מאמינה באותו פרויקט, אז זה דברים שחשוב להבין, כי זה מה שיעזור לכם להבין כמה תצטרכו לחכות. סקיוריטי, זה משהו שפחות רלוונטי אליי, כי אני לא מכניסה פרויקטים בתוך, כאילו libraries בתוך קוד, אני מכניסה בתוך סביבה, אז כן יש פה קפסולציות שעומדות בפני עצמן, ואין לי באמת supply chain אמיתי, אבל סקיוריטי זה לא משהו שאף פעם צריך להזניח, תמיד תחשבו על סקיוריטי, תבדקו known vulnerabilities, וגם אם כן יש שיקולי supply chain, אז קחו את זה בחשבון. רדינס, האם הפרויקט מוגדר כ-production ready או לא, כמו קדע, אם כן מולה, במיוחד לי כשומר את הסף של production. האם הפיצ'רים שיש כרגע של הפרויקט, שהפרויקט תומך בהם, מספיקים כדי להצדיק את השימוש ואת ההטמעה? והאם ה-use case שלי מכוסה כולו במצב הנוכחי של הפרויקט, ואם לא, האם אני בסדר עם זה? כי אם אני לא בסדר עם זה, בואו נהיה מיד על הדופק, נחכה אולי גרסה הבאה יותר תתאים לנו. דוקומנטציה, אני אוהבת לקרוא לדוקומנטציה ה-gateway לפרויקט, כי אין לי שום מושג על מה קורה עם הפרויקט הזה, מה הוא עושה, מה מכיל וכו. אז אם הדוקומנטציה טובה ומכילה known issues ואיך לעשות אינטגרציה והסברים על הפיצ'רים וכאלה, זה יעזור לנו להבין האם הפרויקט מתאים לנו, מתאים ל-use case שלנו, והאם זה באמת הבחירה הנכונה עבורנו. אקוסיסטם, אני חושבת שאקוסיסטם זה די המטריקה הכי חשובה, כי זה מה שיעזור לנו ביום-יום, ואני אסביר. בחברה אחת היה לנו מוצר CICD שהשתמשנו בו, שנקרא רנדק, הוא מוצר קוד פתוח. באותה תקופה הדוקומנטציה הייתה לא משהו, והאקוסיסטם היה מאוד מאוד קטן. אז כל מה שהייתי צריכה לעשות שינויים, היה לי מאוד קשה לעשות את השינויים האלה, כי גם לא מצאתי יותר מיני דוגמאות ואימפלמנטציות באינטרנט, וגם לא היה איזשהו community channel כמו Discord או Workspace בסלק, שאנשים שאפשר לדבר איתם. אז זה היה מבאס, והקשה על העבודה היומיומית שלי ממש. לעומת זאת, בעבודה אחרת, עבדתי עם ג'נקינס. אפשר להגיד הרבה דברים על ג'נקינס, אבל אקוסיסטם ענק, המון אימפלמנטציות, ובפועל היה לי קל יותר לתחזק את ג'נקינס מאשר את רנדק. אז זה משהו שמאוד מאוד חשוב כשבוחרים פרויקט קוד פתוח, כמה אקוסיסטם שלו גדול. קלות השימוש, תעשו POC, תראו כמה קל היה להטמיע ולהשתמש במוצר, ותבדקו את ה-issues ב-GitHub, האם ה-issues הם איך לעשות X, או על איזשהם issues, על איזשהם פיצ'רים. כי אם ה-issues הם על איך לעשות X, כנראה שהפרויקט לא כזה קל לשימוש. ו-roadmap, אם הפרויקט מוגדר כקוד פתוח, אולי הם יודעים מראש שהוא הולך לכיוון של מוניטיזציה, אז זה גם משהו ששווה לבדוק. וגם תבדקו features planning, כלומר יכול להיות שהם מתכננים מראש את הפיצ'רים שהם הולכים להכניס, ואז אתם רואים שבאמת הפרויקט מתוכנן היטב, הם רואים לו עתיד, ואז גם ככה תוכלו להיות עם יד על הדופק, להגיד, הנה, הפיצ'ר שאני רוצה, שאני צריך, יוצא עוד חודשיים, אז אני לא אכניס את זה עכשיו, אני אכניס את זה עוד חודשיים. אחלה. אז לסכם את החלק הזה, כדי לבחור קוד פתוח, תשאלו את השאלות הכלליות כדי to cover the basics, כדי להבין אם הפרויקט במצב כללי של מוכן לשימוש ולהטמעה, ותשאלו את השאלות הספציפיות שעזרו לכם להבין את ה-use case שלכם ואת ה-pain point שלכם. כלומר, אם יש לכם heavy use case, אז תשימו את המשקל ואת הדגש על documentation ו-ecosystem, ואם ה-use case שלכם זה שאין לכם נגיד capacity ל-maintenance, זה אומר שאתם לא יכולים לעבוד יותר מדי עם הפרויקט, אז תשימו את הדגש על readiness ו-ease of use metrics.
ו-POC זה חשוב, ו-Rely on your research, ובעיקרון יש לי עוד שקף אחד, תלוי בכם אם אתם רוצים לשמוע אותו או לא, איך לתרום לקוד פתוח מבלי לכתוב שורת קוד אחת, בגלל שאנחנו לא יודעים לכתוב שורת קוד, כי אנחנו לא עד כדי כך בפיתוח, אולי אנחנו פרודקט ועדיין רוצים לתרום, או כי אין לנו זמן לתרום לקוד פתוח. אז אלה השיטות, לפתוח אישוז ככה שנתרום לפרויקט להיות יותר רובסטי ויותר, ומתאים לכמה שיותר use cases. דוקומנטיישן, כמו שאמרנו, זה מטריקה כדי לבחור את הפרויקט, אז אם יש לכם את הסקיל של לכתוב דוקומנטציה ואתם אוהבים לכתוב דוקומנטציה, זה יעזור להמון אנשים בכלל בבחירה של אותה פרויקט להכניס אותה או לא. share your use case, לכתוב בלוג פוסטים, יש בלוג פוסט שאני כתבתי על סקריפט סרבר, שזה אחלה כלי של קוד פתוח, שאין לי זמן להרחיב עליו פה. שתפו כלים שמצאתם עם קולגות ואנשים טכניים אחרים. Sponsorship, money makes the world go around, נכון? כסף מאוד חשוב. אז אם אתם יכולים לבקש מהחברה שלכם לתמוך נגיד בלייבריז שהם משתמשים בעבודה, או שאתם יכולים קצת לתרום, זה יהיה מאוד טוב. Open source mindset, אם אני, יש לי איזשהו use case, ואני לא הולכת אוטומטית לבחור מוצר מדף, אני הולכת ל-open source, אז אנשים יכולים לקבל מזה השראה, לפתוח את הראש גם, ואז גם ללכת לאופן סורס ולא ישר מוצרי המדף. ודבר אחרון, לשתף על אופן סורס בכנסים כמו שאני עושה כאן, זה עוזר המון גם כן. זהו, תודה.